בפרשה מאוד מאוד מעניינת, חשובה ביותר, פרשת שלח. שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. והשאלה הידועה והמפורסמת, איך קורה שאנשים שהתורה מעידה עליהם, כולם אנשים ראשי בני ישראל, הם מה? אנשים ברמה הגבוהה ביותר, תודה, יפה. אנשים ברמה הגבוהה ביותר של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, כן, כולם אנשים ראשי בני ישראל, הם מה? והאנשים האלה הולכים והם מביאים לך תוצאות הפוך ממה שציפינו, ומוציאים דיבת הארץ רעה, וכל עם ישראל בלגן שלם, ונגזרת הגזרה שלא ייכנסו לארץ ישראל. איך, איך, איך זה קורה כזה דבר? זה לא יאומן כי יסופר. משה רבנו אומר למרגלים, כשהוא שולח אותם, אני רק אגע בכמה נקודות. ומה הארץ? השמנה היא עם רזה, היש בה עץ עם עין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. מה זה והתחזקתם? תתחזקו. תתחזקו במה? תעשו שרירים, מתח. מה הכוונה והתחזקתם? תתחזקו. באמונה. באמונה? מה? למה לא לקחת? אומר להם, ותביאו מפרי הארץ. לפני שהוא אומר להם, ולקחתם מפרי הארץ, משה רבנו אומר, תתחזקו. מה היה שמה שיכל לגרום להם חולשה, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ? ועבדי חלב, עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו וימלא אחריי, ואביא אותי ואל הארץ אשר בא שמה וזרעו יורישנה. ועבדי חלב, כלב מקבל תואר של עבד השם ועבדי חלב, אבל אנחנו שומעים פה, עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. מהי הרוח האחרת שהייתה עם כלב? ויעז כלב את העם אל משה ויומר, עלו נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. גם פה צריך להבין שתי דברים. א', ויעז כלב את העם אל משה, היה צריך להיות כתוב, ויעז כלב את העם על משה, לא אל. הוא השתיק אותם, ויעז כלב את העם, כי הם התלוננו על משה והוא השתיק אותם. עוד דבר שצריך להבין, כפילות הלשון, עלו נעלה כי יכול נוכל. מה זה? ויומר, עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. למה לא מספיק לכתוב ויומר, עלו נעלה וירשנו אותה? זהו. מה זה? עלו נעלה כי יכול נוכל. והאנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזקו ממנו. אומר רש"י, כביכול כלפי מעלה אמרו. זה דברים מזעזעים. מה זה כביכול כלפי מעלה אמרו? זה פשטות שהם אמרו את זה כלפי השם. אבל צריך להבין מה הולך פה. אני לא אלאה אתכם בשאלות. אני רוצה להגיע ליסוד. טבעו של עולם. כל מעבר בחיים שאדם צריך לעבור ממצב א' למצב ב', מעורר אצל האדם פחד. מרווקות לנשוי. זה מעבר. מעבר כזה מרווקות לנשוי מעורר פחד. חתן נורמלי, אם הוא נורמלי, הוא אמור לפחד. אם הוא לא מפחד, הוא לא נורמלי. מה, אתה לא מבין שנישואים זה לא דבר פשוט?
ואתה לא מבין שבנישואים שלום בית זה לא משהו שהוא בכיס? נדמה לך. מה נדמה לך שפרנסה זה בכיס? אתה הולך הלו לה, עכשיו זה עול של בית, עול של פרנסה. עוד מעט ילדים, חינוך ילדים, בריאות, כל מה שנישואים אומר. זה לא מובן, זה לא פשוט. זה אמור להפחיד. אדם שאין לו רישיון, ועכשיו הולך לעשות רישיון, זה מפחיד. הוא אף פעם לא נהג על רכב, כל השנים הוא היה על קורקינט. עכשיו הוא הולך מקורקינט לעבור לרכב. זה מעבר, זה לא קל. והמעבר הזה מפחיד, כביש, מכוניות, פתאום איזה מכונית, טאק, חותכת אותך, עוקפת אותך. שזה יש 24 שיעורים שהם קדם, 28, קדם טסט וכולי היי ואולי וכמה שיעורים הוא צריך, ושנה ראשונה הוא נקרא נהג חדש, צריך ליווי. מה זה? אדוני, בכביש פחד לנסוע, זה מפחיד. עד עכשיו אתה היית הולך רגל על המדרכה, לעבור לכביש, זה מפחיד. ילד שגמר יסודי עולה לישיבה קטנה. זה מפחיד. החיים מפחידים. מנשוי לאבא. מנשוי, הוא התחתן, אבל וואו, אשתו לקראת לידה. בוא נה, אתה הולך עוד מעט להיות אבא. זה מרגש אמנם, אבל גם מפחיד. איך תהיה הלידה? איך ייראה הילד, איך הוא ירגיש, האם הוא יהיה בריא, האם הוא יהיה בריא בנפשו, האם הכל יהיה בסדר. קיצור, בקיצור, בואו נסכם לכם את הסיפור. כל מעבר בחיים גובל, זה תמיד עובר יחד עם פחד. פחד מהלא נודע. זה משהו חדש בשבילי. ואדם מפחד מהלא נודע. לכולנו יש פחד. זו תכונה בסיסית, נורמלית, הכי הכי נורמלית. מה אתה אמור לעשות עם הפחד הזה? לעבוד איתו. מי עשה שבכל דבר יהיה לנו פחד? מי ברא את המתכון הזה? השם. למה השם עשה שבכל דבר חדש שאני בא לקראתו יהיה לי פחד? כדי שאני דרך הפחד אתקשר אל השם. ואם אני אעבוד על הפחד הזה, אני אזכה ליראת שמיים. הפחד נהיה יראת שמיים. כל עוד ואדם לא עבד על הפחד, תוצאה, הפחד יגמור עליו. אשר יגורתי, בא לי. בוא אני אתן לכם דוגמה. אדם שהולך להתחתן, והוא רועד מפחד מאשתו. רועד מפחד ממנה. מי יודע מה יהיה? אם יהיו, אם היא תהיה טובה, אם יהיה אנחנו נסתדר. והוא כל הזמן רועד מפחד, רועד מפחד. מה יקרה? יש שם שלום בית או לא? לא יש שלום בית, כמו שהוא פחד באמת. כי כשאישה קולטת שבעלה רועד מפחד, אז... זה, בוא נה, מה אתה, ינשוף? מה אתה? שפן? מה אתה? אתם הבנתם או לא? חינוך ילדים. כשילדים קולטים שאבא מפחד מהם, מה קורה? אבא כל הזמן מפחד מהילדים. לא יודע להגיד את המילה במקום, לא יודע להציב גבולות, לא יודע לתת את המילה הנכונה. מה קורה באותו רגע? ילד קולט, אבא חלש, מה קורה לילד? מנצל את החולשה של אבא ובאמת עושה מה שבא לו. ואבא אומר לך, בדיוק מזה פחדתי. פחדתי שהוא יתקלקל לי ותראה הוא יתקלקל לי. נכון, כי אתה פחדת. הפחד עובד לשתי הכיוונים. מחליש את המפחד ונותן כוח לצד השני. אני אתן לכם דוגמה נוספת. ישראל והערבים. שמעתם על ישראל והערבים? אם מדינת ישראל מפחדת מהערבים, מה יקרה?
מה קורה לנו בשטח? בגלל שאתה מפחד, הצד שכנגד קולט אותך. קולט אותך. זה באוויר. הפחד נותן שדר באוויר. קולטים שאתה מפחד, וממילא לא רק שזה משתק אותך הפחד, זה עוד נותן כוח לצד שכנגד. יואו, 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 רבותיי. אז אתה רואה את זה בשטח. הם יכולים לזרוק 400 בלונים ולשרוף לך אלפי דונמים, ואתה עסוק כל היום בלחבות שריפות. מה זה אם לא פחד? אתה משדר פחד, אז הם מבינים, בוא יש לנו פה עסק עם פחדנים, אנחנו נמשיך. אתה נותן להם כוח עם הפחד שלך. אני לא אעלה אתכם בדוגמאות, אתם כבר הבנתם את הכיוון, נכון? המרגלים נשלחים לארץ ישראל. יש כאן מעבר מעם שנמצא במדבר, תחת החממה של שבעה ענני כבוד, אוכלים מן, שותים בעירה של מרים. עכשיו דורשים מהם לעבור מהמדבר לארץ ישראל. זה מעבר. שולחים לפני כן את המרגלים. שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. שימו לב ללשון יתורו, לשון תיירים. מעניין, קוראים להם מרגלים, אבל בלשון שהתורה מדברת, היא מדברת על תיירים. מה כתוב כאן? ועד גם כן לא הבנתי, אם אתה רוצה מרגלים, למה 12? מרגלים, 12, יתפסו אותם שתהיה בריא. שולחים אחד בשקט, גג, שתיים בשקט שלא יראו, אבל לשלוח 12 איש? בואי נה, יתפסו אותם על בטוח. המרגלים נכנסים לארץ ישראל לראות אותה, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים. הם רואים שם אנשים שמעניקים חמה בקומתם. עוג היה חבר שלהם מהגן, של החבר'ה שהיו בארץ ישראל. קריית ארבע, על שם ארבעת הענקים שהיו שם. והם לא ראו את הענקים, הם ראו את בני הענק מן הנפילים. הם ראו את הבנים של הענקים האלה. את הענקים עצמם הם לא ראו. מי ראה אותם? כלב. כלב ויבוא עד חברון, לעיר של הענקים. אבל הם לא באו על חברון, אבל הם היו מסביב לחברון, ושם הם רואים את בני הענק. ובני הענק אומרים, הילדים שלהם אומרים, תשמע, חגבים. יש פה חבר'ה חגבים. אז הם אומרים, אם הילדים אומרים עלינו שאנחנו חגבים, מה ההורים שלהם יגידו עלינו? אז היה שמה, כשהם נכנסו לארץ ישראל, תקף אותם פחד אימים, את המרגלים. עד כאן בסדר? מה קורה כשתוקף אותך פחד? ונהי בעינינו כחגבים, הפחד משתק את הבן אדם, אבל זה לא נגמר פה. הפחד גם נותן את הכוח לצד שכנגד, וכן היינו בעיניהם. כשאתה מפחד, אדם שהולך לעבודה, והוא משדר ביטחון בעבודה, הבוס רגוע. אבל אם אתה נמצא בעבודה ואתה לא, רואים שאתה לא בטוח בעצמך, זה נותן כוח לבוס שלך לרדת עליך. ונהי בעינינו כחגבים כתוצאה מהפחד, זה שיתק אותם. וכן היינו בעיניהם, הפחד שלך נותן כוח לצד שכנגד. כמה פעמים בחורים סיפרו לי שהם הולכים לפגישה, והם רועדים מפחד מול הבחורה. כי מרוב שהם רוצים אותה, הם רועדים מפחד. מה שקורה, שהיא עונה שלילי. שואלים אותה למה אני שלילי?
לא, לא ראיתי ביטחון, ראיתי שהוא לא סגור על עצמו, ראיתי שהוא מפחד. הפחד שלך לא רק עשה שאתה לא תתנהג נורמלי, אלא זה גם נותן, הצד השני מרגיש אותך, וממילא מעיף אותך. אתם קולטים מה שקורה כאן? נו, אבל יש לי שאלה. אוקיי, נתקפתם בפחד, כבוד המרגלים. אז תעשו, תעשו עבודה עם הפחד. אמרנו שתמיד יש, בכל שלב חדש בחיים, יש פחד. אז תעבוד עליו. אז תעשה עם זה משהו. מה צריך לעשות עם הפחד? למצוא שם את השם. תעלה את זה. מה קורה למרגלים? למה המרגלים לא עשו עבודה עם הפחד? אם אתה אומר שהפחד שיתק אותם, יאללה, אז נו, מה עושים עם פחד? אבא, תזכה אותי ללמוד מהפחד שיש לי, שככה אזכה לפחד ממך, להעלות את הפחד אל השם. למה המרגלים לא עשו את זה? אתם יודעים מה התשובה? אתה יכול לעשות עבודה עם הפחד, אתה יכול לעבוד עם הפחד ולמצוא שם את השם, רק אם אתה מחובר לצדיק. אדם שאין לו קשר לצדיק, אין לו צדיק. הוא חי בעל הבית. הוא בעל הבית. אין לו רב, אין לו צדיק שהוא קשור אליו. הוא חי באופן עצמאי. אחד כזה, אין לו תסייעת הדשמיה להעלות את הפחד אל השם. הם מגיעים לארץ ישראל, למדבר, חוזרים לארץ ישראל עם כל הפירות הטובים, עם כל הפירות הענקיים. בואו תראו מה כתוב שם. ויספרו לו ויאמרו בנו אל הארץ אשר שלחתנו וגם זבת חלב ודבשי וזה פריה. אפס. כי אז העם היושב בארץ והערים בצורות גדולות מאוד וגם ילידי הענק ראינו שם. זה אמת או לא אמת? זה אמת או לא? צודקים? מפחיד פחד אימים. בואו תראו מה כותבת התורה. ויהס כלב את העם אל משה ויומר עלו נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. אומר כלב, חבר'ה, עלו נעלה. אנחנו צריכים לקחת את הפחד שיש לנו ולהעלות אותו אל השם. וכשאנחנו נעלה את הפחד אל השם, אתה יודע מה יקרה? זה יהפך להיות ליראת שמיים, ואז השם ייתן לך ביטחון, וכשהשם ייתן לך ביטחון, כי יכול נוכל לה. כלב קודם כל מדבר על החלק של הרגש, של הפחד, על זה הוא אומר, עלו נעלה. כשאנחנו נטפל בפחד, נוכל אחר כך גם לכבוש אותה בפועל. אבל יש תנאי. ויהס כלב את העם אל משה. אומר כלב, חבר'ה, זה בתנאי שאנחנו נתחבר למשה. ויהס כלב את העם. המרגלים חתכו את עצמם ממשה. המרגלים לא התחברו לצדיק. כלב אומר לעם ישראל, תיזהרו, תיזהרו. תקשיבו טוב. קודם כל תתחברו לצדיק, למשה. אחרי שאתם תהיו מחוברים למשה, תוכלו לעשות את העבודה הזאת, עלו נעלה וירשנו אותה. איזה, רבותיי, בלי להיות מחובר לצדיק, אתה יכול לראות בן אדם, יש לו כישרון, חזק, בריא, הכל, כל התכונות הטובות ביותר, אתה רואה אותו שומע בעל שם טוב, אתה רואה אותו שומע דיבורים, אתה שומע אותו, הכל יודע, בקי בשיעורים. אתה רואה אותו בשטח אפס. למה?
אין לו קשר לצדיקים, אין לו קשר לצדיקים. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. יהושע, אין לו שום בעיה. הוא עובר את הכל חלק. למה? ויקרא משה, ליהושע יש את הרבה, יש לו את הצדיק, משה רבנו. כלב לא התחבר למשה כמו יהושע, וכשמגיעים לארץ ישראל, תוקף אותו הפחד כמו שתוקף אותם. גם הוא מתחיל להשתבש מרוב פחד. מה עושה כלב להינצל? ויבוא עד חברון, מלמד שהלך להשתתח על קברי אבות. אם לא זכיתי להתחבר לצדיק החי, יש לך אפשרות להתחבר לצדיק שנפטר. גם זה עוזר. התחברות לצדיקים שוכני ארץ. אבל אתה חייב להיות מחובר לצדיקים. בלי להיות מחובר לצדיק, אתה תגיד, השם תזכה אותי לעלות את הפחת, הדדה. כלום לא יעבוד לך, זה לא עובד. כי השפע לעולם יורד דרך הצדיק. כל העולם ניזון בשביל חנינה בני. אומר הבעל שם טוב, בשביל של חנינה בני. חנינה בני זה השביל. דרכו יורד השפע. התחברת לחנינה בני, לצדיק, אתה תקבל את השפע. לא התחברת? אולי תתקבל כמה טיפות שנפלו לצדדים, אבל לא אותה, אותה אוכל הרציני. והאנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם. מה הם אומרים המרגלים? חבר'ה, ניסינו לעלות את הפחד. אנחנו היינו שם. ניסינו לעלות את הפחד, לא הלך? מראש הם כאלה מפחידים, אתה לא יכול לעלות את הפחד. הם צודקים או לא צודקים? זה היה אמת או שקר? זה היה אמת. אבל למה הם לא הצליחו לעלות את הפחד? כי הם לא היו מחוברים למשה. התנתקו ממשה רבנו. וואי, וואי, וואי. אתם קולטים מה שהולך כאן? רבותיי, יש כאן נקודה ענקית. אנחנו כל החיים שלנו חווים פחדים. כל החיים, כל מעבר, כל נקודה, כל תזוזה פחד. וכולנו כהורים רוצים לתת ביטחון לילדים שלנו. אנחנו רוצים שיהיה לנו ילדים עם ביטחון. ביטחון בלימודים, ביטחון שידעו לך להקים בית. אנחנו רוצים לתת לכל מי שאנחנו מגיעים בקשר איתו ביטחון. וכולם רועדים מפחד, ונהי בעינינו כחגבים. כל פעם יש תוקף את הבן אדם פחד. מה זה ביטחון? איך מגיעים לביטחון? איך עושים את זה? אז העולם אומר, ביטחון? תעשה הצגה. תעשה הצגה, תחליט שאתה ביטחון. תלחץ על כפתור, אתה רועד מפחד, תחליט שאתה לא מפחד. תחליט. תגיד לעצמך, אני חזק. אומר דוד המלך בתהילים, ישראל בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. הביטחון, אין תחליט אני חזק, אתה לא חזק. תשכח מהמילה הזאת, אני חזק. אתה לא חזק בכלל. ביטחון זה על ידי שתתחבר אל השם. הוא החזק. וכשאתה תתחבר אל השם, אז עזרם ומגינם הוא. אתה תרח שהשם ייתן לך את העזרה ואת ההגנה, אבל בתנאי שאתה מחובר אל השם. דוד המלך אומר בתהילים, יום עירה אני אליך אבטח. יום עירה אני, יש לי פחד, ומהפחד שיש לי, אני אליך אבטח. לא אני בך אבטח,
אני אליך, אני מפנה את הפחד אליך, ואז אבטח. לא כתוב יום עירה אני בך אבטח, לא. אני אליך. מה זה אליך? אני בך. כשיש לי פחד, אני מפנה את הפחד אל השם. סיפרה לי איזה רבנית אחת שמוסרת שיעורים. היא הייתה מוסרת שיעורים, אבל היה לה חולשה של פחד. פחד מג'וקים. והיא מספרת שפעם אחת באמצע השיעור, והיא מוסרת על ביטחון בהשם. היא מוסרת שיעורים באמונה וביטחון. ג'וק מתחת לכיסא שלה. עכשיו זה, וזה החולשה שלה, והיא באמצע השיעור, והיא רבנית שיעור לנשים. היא אומרת, הרבנית הזאת אומרת, תקשיב, התחלתי לצרוח, והרמקול מולה, לצרוח, קמה, צרחה, התחילה להשתולל. וזה, באמצע השיחה על אמונה וביטחון, והיא אומרת, תחליט, תהיה חזק, תחליט, תהיה חזק. היא אומרת, לא, עלה על הכיסא. ברחה משם, היא אומרת, אל תשאל איזה בושות. איזה בושות היה לי. אומרת, עד שזכיתי לשמוע על דרך הבעל שם טוב. שכשיש לך פחד, לא מחליטים שאתה חזק, אל תחליט. זה לא יעזור לך החלטות האלה. תפנה את הפחד אל השם. עכשיו, היא הייתה מחוברת לרבי נחמן. היא ברסלבית. אז היא מספרת שהיא הגיעה לחדר מדרגות אצלה בבניין באיזה יום, אחרי שהיא כבר התחילה לשמוע את השיעורים של הבעל שם טוב, הגיעה לחדר מדרגות ג'וק בקומה הראשונה. היא אמרה, הנה זה הגיע. הדליקה את האור של החדר מדרגות. אבא, תזכה אותי ללמוד מהפחד שיש לי מהג'וק, שככה אזכה לפחד ממך. והיא נלחמת ועולה. לאט לאט, מדרגה אחרת, אין, היא אומרת, בחיים לא היה לי כזה דבר, אין. אני ממשיכה, אני חייבת לעבוד עם הפחד הזה, מעלה אותו אל השם, נכבה האור של המדרגות. עכשיו, היא לא יודעת איפה לזוז, כי אם היא תלך אחורה, אולי הוא יבוא למה. היא החליטה שהיא ממשיכה לעלות, ממשיכה לעלות, אבא, תזכה אותי ללמוד מהפחד שיש לי, שככה אזכה לפחד ממך. היא אומרת, עליתי את כל הקומה הראשונה בשלום. הדלקתי את האור, היא הייתה גרה בקומה שלישית. היא אומרת, אתה לא מאמין, זה סיפור מאתמול. כן? אתמול היא סיפרה לי את זה. קומה שלישית, לא, העכבר לא מפחיד אותה, ג'וקים. קומה שלישית, היא אומרת, ג'וק מעופף. בורא עולם אמר לה, את מעלת הפחד. גיבורה נהיית לנו. בוא נראה אותך על מעופפים עכשיו. ואתה שומע, אתה שומע את התעופה שלו. אבא, תזכה אותי ללמוד מהפחד שיש לי. אני ממשיכה לעלות. אבא, זה לא הג'וק, זה אתה, זה אתה, זה אתה, זה אתה, זה אתה. זכה אותי ללמוד מהפחד שיש לי מהג'וק, ככה לזכות לפחד ממך, עד שהגעתי לדלת של הבית שלי. פתחתי את הדלת, נכנסתי, זהו. מאז היא אומרת, כל פעם שאני פוגשת ג'וקים או כל דברים שאני מפחדת, זהו, כבר קניתי לי את הנקודה הזאת. אני מעלה את הפחד אל השם, לא מחליטה, אני לא מפחדת. מאיפה השטויות האלה? אתה לא יכול לייצר ביטחון. ביטחון זה נקודה רוחנית. אתה כן יכול לקחת את הפחד ולהתפלל להשם להעלות את זה אליו. הגברת הזאת הייתה מחוברת לרבי נחמן. יש לה קשר לצדיקים. עובדת עם הפחד. בבקשה. הנה זה עובד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. מה זה שלח לך? אומר רש"י, במקום לך, לדעתך. אתם יודעים מה זה לדעתך? אתם יודעים מה זה דעת? חיבור. שלח לך. כל השליחות הזאת תעזור אם הם יהיו מחוברים אליך.
אם הם יתנתקו ממך, אם הם לא יהיו מחוברים לצדיקים, לא יעזור השליחות. אבל אם הם יהיו מחוברים אליך, ויתורו את ארץ כנען כשאתה לא מפחד, אתה יכול ללכת 12 איש כמו תיירים. מסתובבים בארץ ישראל טיול. איפה הענקים? אין ענקים, אין כלום. אתה יודע מתי יש ענקים? כל עוד ואתה מפחד. כל עוד ואתה מפחד, יש ענקים, ויש וכן היינו בעיניהם. יש את כל הצרות בעולם, כל עוד ואתה מפחד. היי רבותיי, כמה אנשים, כמה הפחד הזה הורס לאנשים את החיים. אתה יכול לראות ילדים, אין להם ביטחון, הוא לא יכול להגיד דבר תורה על שולחן שבת. מפחד, מפחד. כל עוד הוא מפחד הוא באמת לא יצליח. אין מה לעשות. אתה יכול לראות אנשים, לא הולך להם בחינוך, והילד מתחצף לאבא שלו, לא רוצה, לא בא לי, אולי. אני אומר לו, למה אתה שותק? למה אתה שותק? למה אתה שותק לו? למה אתה נותן לו את המשחק הזה? למה אתה נותן לו? מה, ואם אני לא אתן לו, אולי זה יפגע בו נפשית. הוא יצא פגוע רגשית. אני מפחד שלא חסכים. אתה מפחד? אתה מפחד? הבנתי. אם אתה מפחד, באמת אין לנו הרבה מה לעשות. באמת שאין לנו הרבה מה לעשות. אבל איך מקבלים ביטחון? אין בעיה. איך מקבלים ביטחון? לא בהחלטה, בעבודה ותפילה, ועבדי חלב, עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. איזה רוח אחרת? של הפחד. גם הוא הרגיש פחד. אבל הוא בשונה מהמרגלים, וימלא אחריי. הוא הלך ועלה את זה אל השם, אומר התרגום, ואשלם בתר דחלתי. אתם יודעים מה זה ואשלם בתר דחלתי? דחיל זה פחד. בדחילו ורחימו. דחילו זה יראה. ורחימו זה אהבה. ואשלם בתר דחלתי. הוא השלים את זה לפחד השם. בול! רבותיי, בול! כלב השלים. היה לו רוח אחרת. כמו המרגלים, גם הוא בהתחלה הפחד שיתק אותו, אבל וימלא אחריי, הוא העלה את הפחד. איך הוא הצליח מה שהם לא הצליחו? כי הוא התחבר לקברי אבות. הוא התחבר לצדיקים. אז יש לנו אם כן כאן בפרשה מסר כל כך חשוב בחיים. מה פחד יכול לעשות לבן אדם? אומר כלב לעם ישראל, ואתם, אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם. מה כלב אומר? חבר'ה, אל תפחדו! כל הבעיה שלכם זה הפחד. למה באמת הוא לא הצליח? בואו תראו מה כתוב. בואו תראו מה כתוב. אוי. כתוב שמה איך שעם ישראל הולכים נגד משה ואהרון. ממש הולכים נגדם. עם ישראל ויאמרו כל העדה לרגום אותם באבנים. ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא וילונו על משה ועל אהרון כל בני ישראל ויאמרו עליהם כל העדה לומתנו בארץ מצרים. עם ישראל מוסתים נגד משה ואהרון. זהו, פה זה נגמר הסיפור. ברגע שהמרגלים מצליחים לנתק בין העם למשה ואהרון, נגמר הסיפור. תעלה את הפחד, לא תעלה, אתה לא תצליח לעשות עכשיו כלום. אתה, הבן אדם עבוד. אתם רואים מה הפרשה מלמדת אותנו? הפרשה מלמדת אותנו נקודה יסודית. מה הפחד עושה לאדם בחיים? יש אנשים שיש להם תעודה,
גאון, כישרון, משהו, יש לו את כל הכישורים בעולם. תראה אותו תקוע בבית שלו. לא התקדם לשום מקום. מה קרה? מה יש לך? לא התאים לי, לא התייחסו אליי, לא... שטויות. פחדן. הפחד גומר עליו. תבדקו טוב, תראו איך שהפחד נמצא בתוך בעיות של חינוך, בתוך בעיות של שלום בית. פחד, פחד, פחד. עד כדי כך שרבי רוחה ממיר אומר שהפחד זה האויב מספר אחד של האדם. וככה אומר רבי נחמן, כל העולם כולו גשר צר מאוד. רבי נחמן אומר את המשפט הזה. והעיקר, מה העיקר? לא לפחד כלל. אבל איך? הוא אומר, העיקר זה לא... אבל איך? איך? איך אני לא אפחד כלל? איך? איך עושים את זה? מה כולם אומרים? תחליט. תחליט שאתה לא מפחד. ממש, זה ממש עוזר. אין כזה דבר. זה חיצוני בלבד, אבל בפנים הפחד נשאר. התשובה היא, תעלה את הפחד אל השם דרך התחברות לצדיקים. אתם יודעים שכשאדם יש לו צדיק שהוא קשור אליו, אז גם החינוך בבית נשמע אחרת. איך אבא מדבר כשיש לו צדיק שהוא קשור אליו? אז הוא אומר לי, אשתי, את יודעת מה? אני חושב שהשאלה שיש לנו עכשיו, כדאי שנשאל את הרב. אומרת לו, מצוין. מה שהרב יגיד מקובל עליי. מה הילדים בבית שמעו? מה אבא אמר לי, אמא? בואי נשאל את הרב, מה אמא אמרה לאבא? מה שהרב יגיד מקובל עליי. ואחר כך, שניהם החליטו לנסוע לציון של הצדיק להתפלל שיהיה סייעתא דשמיא. הם שאלו את הרב שאלה על השידוך, הרב אמר שזה בסדר, נשמע טוב, אבל תלכו לציון של הצדיק להתפלל. איזה מסר נכנס לילדים? אבא ואמא הולכים בהכנעה. איזה מסר. מה הילד לומד? כמו שאבא שלי לא עושה מה בא לו, שואל את הרב, הוא נוסע על הצדיק. וואו, וואו. כשהבן שלי הגדול היה ילד קטן, שאלתי את הרב, לקנות לו אופניים או לא? לבן שלי הגדול, כבר נשוי. הרב אמר לי לא. לא. לא קניתי לבן שלי אופניים. כל ימי חייו נסע על קורקנט. בתור ילד. הבן שלי השני הקטן נולד. כשהוא הגיע לגיל פחות או יותר לאיזשהו גיל, שאלתי את הרב לקנות לו אופניים. אמר לי כן. עד היום הוא על האופניים. לזה לא. לשני כן. למה? לא יודע, אבל הילד שלי קלט, אבא שואל את הרב, יש פה מסר, תהיה בהכנעה, אתה לא בעל הבית. ואבא נוסע לציון של הצדיק להתפלל. רבותיי, זה עולם אחר. אבל כשילדים בבית, אבא אומר אמא, יאללה, יאללה, יאללה. אני הצודק. והיא אומרת לו, יאללה, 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 אני צודקת. אז הילד אחר כך כשהוא גודל אומר לשניהם, יאללה, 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 אני צודק. רבותיי, אם אנחנו רוצים קצת יסודות לחיים, קצת, קצת, ללמד את הילדים שלנו איך עובדים עם הפחד, התקשרות לצדיקים, שלח לך, לדעתך, אז נזכה בעזרת השם לעלות לארץ ישראל ולגאולה הקרובה, אמן כן יהי רצון.